ששופט מתמנה, קורה אצלו משהו באישיות שלו. חייב לקרות. אני למשל, כשמוניתי, הלכתי ל... אני כותבת על זה, הלכתי לשופט בכיר שהיה גורו שלי, ואמרתי לו, אני התמניתי לשופטת, מה אני אעשה? איך אני אדע מחר על הדוכן כמה שנים לפסוק? מה לעשות? אני פתאום הייתי בחרדה, ואני גם מתארת את החרדה הזאת בספר. הוא אמר לי, העצה היחידה שאני יכול לתת לך, זה כשתעלי, תעתי את הגלימה ותתיישבי על הדוכן, עתידי. יום אחד, אמא באה הביתה ואמרה, מצאתי, אבל אל תיבהלו, זה בטח יהיה לזמן מאוד קצר, פשוט כדי לא להכביד פה. זה לא דירה של קבע, וזה היה מקום היום ונורא. חדר בלי חלון, אין אמבטיה, צריכים להצחץ בגיגית, אין מקרר. בשירותים צריך לשטוף עם דלי, שהבאנו מהחצר. והיא אמרה, רק כמה שבועות, רק כמה שבועות. גרנו במקום הזה 6 שנים. אמא שלי הייתה מאוד אמביציוזית. היא לימדה אותנו דבר אחד. היא אמרה, עוני זה לא בושה. אין להתבייש בעוני. אנחנו לא עניים מפני שאנחנו עצלנים או משהו. אנחנו צריכים להיות גאים. לי לא היה גיל התבגרות. לא היה לי הלוקסוס למרוד בהורים או לעשות שטויות. אנחנו היינו מגויסים. הנוער היה מגויס, הטילו עליו מטלות קשות מאוד. מילדותי עבדתי לעזרה, מפני שהמצב היה ממש קשה. אני תמיד, כל החיים, כשקרה משהו, אני אף פעם לא שאלתי למה זה קרה לי ואיך זה קרה. אני תמיד שאלתי, בסדר, מה עושים עכשיו? אני לא יכולה לתאר בכלל איך זה לשלוח פעם ראשונה צעיר לבית סוהר, שאף פעם לא היה שם, ולחלום בלילה איך הדלתות נתרקות אחריו, ומה קורה במשפחה שלו. השופט מאוד נושא אחריות גדולה על כתפיו. אני אימצתי לי אמרה מפורסמת של השופט של הנשיא טרומן בארצות הברית. שאלו אותו, איך ישנת אחרי שהחלטת, נתת הוראה להטיל פצצת אטום? אז הוא אמר, ישנתי כמו תינוק. הלילות שלא ישנתי, זה היה לפני שקיבלתי את ההחלטה. אבל אחרי שקיבלתי את ההחלטה, כבר ישנתי טוב, כי כבר אין דרך חזרה. אז אני אימצתי לי את הדבר הזה, ואני אמרתי, אני לא ישנה טוב עד שאני מחליטה. אבל אם אני אסחוב אחרי את הספיקות אחר כך, על הדברים שהחלטתי, אני לא אוכל להמשיך לעבוד בכלל. אשר ידלין היה מהאליטה של ישראל, ממשפחות היוקרה באותן ימים, והוא היה מועמד לנגיד בנק ישראל. גילו שהוא לקח שוחד. בסופו של דבר הוא הודה בעובדות. על כל פנים, מה שנשאר זה רק לקבוע את העונש. אחת הטענות שנוהגים לטעון, זה האיש הזה כבר נפל מאיגרא רמא לבור המקטא, הוא כבר קיבל את עונשו, אני אמרתי לא. ככל שאדם במעמד יותר גבוה, העונש צריך להיות יותר גדול, לא יותר קטן. לא מתחשבת בזה שהוא איבד את מעמדו, זה האחריות שלו. אז אני נתתי לו 5 שנים מאסר בפועל, שזה היה אז פצצה. דבר... פצצה. נסעתי ב-75 לעשרת, וזאת השנה שבוועדה שלי עברה החלטה ציונות גזעניה. אנחנו היינו ממש באבל, יהודים, ישבנו כל הלילה, יהודים מכל רחבי אמריקה, טלפנו לנו, לתמוך בנו. למחרת בבוקר מישהו הוציא איזה סמל קטן שכתוב I am a Zionist, ואנשים יצאו לרחובות, לעצרות. אין לכם מושג מה שזה עשה. אך אני אז כבר הייתי נשיאת הארגון הבינלאומי של משפטנים יהודים. הרצוג, שהיה אז נשיא כבר, קיים במשרדו בבית הנשיא כנס בינלאומי לדיון בהחלטה. והם אמרו, תשמעו, איך נרדמתם 10 שנים? ההחלטה הזאת משתמשים בה היום בכל העולם. מכניסים אותה למילונים כשאומרים מה זה גזענות. אז אומרים, אפרטהייד, קולוניאליזם וזיוניזם. ואנשים לומדים את זה, ואתם שותקים. תמיד אמרתי שצריך להילחם נגד ההחלטה הזאת. עשינו תוכנית שקראנו לה קזז. ראשי תיבות של קומבט, אנטיסמיטיזם ואנטיזיוניזם. הצלתי את כל חופשותיי, נסעתי ממדינה למדינה בארצות הברית, הלכתי לשגרירויות,
נאבקתי בכל מקום, יחד עם האמריקאים, שהזמינו אותי לכנס, שהם נכנסו גם כן לתוכנית הזאת, אנחנו היינו מאוד משמעותיים בביטול ההחלטה באום. זו ההחלטה היחידה של האום, שהאום עצמו ביטל אותה. ובספרים שנכתבו על זה, נתנו כבוד לתוכנית של קזז שאני יזמתי, כמשהו מאוד משמעותי בביטול ההחלטה באום. הבית הזה, יסדתי עיתון בשם ג'סטיס, שהוצאתי אותו רבעון, שיצא כמו שעון 4 פעמים בשנה, והופץ בכל העולם, לא רק לאנשים שלנו, אלא גם לדיפלומטים, לשגרירויות. עיתון שזכה לתהודה בלתי רגילה. עשינו גם משפטים ציבוריים חשובים מאוד, שישבו בהם על נושאים רלוונטיים, שישבו בהם לדין שופטים בכירים מהארץ ומהעולם. המשפטים היו על נושאים שהם במחלוקת עולמית, כולל מגבלות חופש הדיבור, כולל תפילות בבתי ספר, הרבה לפני שזה עלה בצרפת. את כל המשפטים האלה פרסמנו בג'סטיס בעיתון, כתבו פסקי דין כל כך חשובים, שלמרות שזה היו משפטים מבוימים, לימדו אותם בבתי ספר למשפטים. אני עשיתי 16 כנסים בינלאומיים, חלקם בארץ, חלקם בארצות אחרות. היו כנסים ש... אף מי שהיה שם לא שכח אותם. שיום אחד יזמתי פרויקט שהכותרת שלו היה Remember. אמרתי שאני רוצה לקיים בכמה מערי אירופה כנס שינציח את המשפטנים היהודים שהיו לפני השואה באותן ארצות, לפני היטלר, ומהי מורשתם לחוק ולמשפט באותה מדינה. אני תמיד בכנסים האלה נסעתי את נאום הפתיחה. בגרמניה אמרתי, אנחנו לעולם לא נשכח, החשבון הזה תמיד יישאר פתוח בינינו. בפולניה אמרתי, בכנס, למרות שהיינו יחד עם הארגונים שלהם, אמרתי בוורשה, אנחנו עומדים על בית הכפרות של העם היהודי. כל אדם שלישי בעיר הזאת היה יהודי. ואני לא אתאר את הכנסים המרגשים האלה, כשבאו אנשים מכל העולם ונסענו בפולניה לטרבלינקה. עכשיו, לקבל מעמד כזה של NGO, זה ויה דולורוזה. זה פשוט שביל קשה מאוד. ואני אמרתי שאני עולה על השביל הזה. אני רוצה להשיג לארגון שלי מעמד של NGO כזה, שאפשר יהיה להשמיע קול. אני לא אתאר לך את דרך האיסורים, זה לקח שנה, כי היינו צריכים למלא דוחות ולדבר עם מזכירות האום, ושעורך דין מאמריקה יטפל בזה. ובסופו של דבר, אחרי שכבר עברת את כל השנה הזאת וקיבלת את כל האישורים, צריך היה ראש הארגון להופיע בפני ועדה מיוחדת בניו יורק במסגרת האום, ועדה די גדולה שמיוצגות בהרבה מדינות, להגן על ההחלטה הזאת. ואני הופעתי בפני הוועדה הזאת כדי להגן, וכל האחרים שהופיעו באותו יום, ארגונים אחרים, עברו כמו סכין בחמאה עד שהגיע תורי. כשהגיע תורי התעוררו כל האנטישמים, בראשם הייתה קובה, במקרה אז, וכמובן אחרים. אז אני עשיתי לובינג, הלכתי משגרירות אחת לשנייה לדבר עם השגרירים ולשכנע אותם. אז ככה גייסתי רוב, אז כשהם ראו שיש רוב, אז הם החליטו להילחם בנו בדרך אחרת, ביקשו לדחות את זה. אני אמרתי, תראו לי עוד דוגמה אחת שדחיתם מישהו, או שדחיתם לזמן אחר. ואז הם התחילו לשאול אותי שאלות, ושאלו, למה דווקא? ארגון יהודי. אמרתי, אתה יודע מה? אני אענה לך בשאלה. למה דווקא ארגון קתולי, יש לו מעמד כזה של NGO, ליהודים אסור? שתקו. ואז הוא אמר, למה אתם מגינים רק על היהודים? אמרתי, ראשית כל, אנחנו לא מגינים רק על היהודים. נכון שזה בתקנון שלנו, שאנחנו מייצגים את העם היהודי, אבל אנחנו מגינים גם על זכויות אדם בכלל. אבל אתה יודע מה? אנחנו נפסיק לייחד את ההתייחסות שלנו רק ליהודים, אם NGO אחד יכניס לתקנון שלא מאבק באנטישמיות. אז אנחנו נהיה שווים. אבל אף אחד לא יעשה את זה. זה לקח יום שלם עם הפסקות, עם עניינים, עם לובינג מאחורי הקלעים. בסוף ההחלטה עברה וקיבלנו מעמד של NGO. לכתיבת הספר
עשיתי תחקיר שערך 6 שנים מסביב לעולם. העניין הוא שאני התוודעתי לפרוטוקולים בפורומים בינלאומיים שונים, כשציטטו אותם נגדי, נגד ישראל, נגד העם היהודי. הפרוטוקולים מתיימרים להיות פרוטוקולים אמיתיים של so-called משפחה, ממשלה סודית יהודית, בינלאומית, שמתכננת השתלטות על העולם. זה יכול להישמע כבדיחה, אבל זה רחוק מאוד מלהיות מצחיק, מפני שזה לא סתם רעיון להשתלטות על העולם, אלא זו תוכנית מפורטת, 24 פרקים, משנה סדורה, איך היהודים הולכים להשתלט על העולם. באונסקו ובעוד פורומים בינלאומיים שהזדמנתי אליהם בתוקף כל מיני תפקידים ציבוריים, ציטטו את הפרוטוקולים, ואני לא ידעתי מה זה. כי בבית ספר בארץ, בשיעורי היסטוריה, לא מלמדים על הפרוטוקולים, לא מזכירים אותם בכלל. ואחרי שנים רבות אני פתאום הייתי סקרנית, כי אנשים, ידידים מארצות אחרות שהיו במשלחות, אמרו לי, למה את לא מתייחסת לפרוטוקולים? למה את לא משיבה להם? אמרתי, מה אני אשיב? אני לא יודעת על זה כלום, זה סתם בדיחה. ואז אנשים אמרו לי, זה לא בדיחה, בארצות שלנו זה נמכר בדרום אמריקה, בכל מיני ארצות, זה נמכר בצורה המונית, ותתייחסי לזה. ואז מתוך סקרנות החלטתי לקרוא, וגיליתי דבר מדהים. הפרוטוקולים במאה ה-20 התפרסמו מסביב לעולם בכל שפה ולשון, ללא יוצא מן הכלל, מלבד עברית. אני הזדעזעתי כשקראתי את זה, כי זה מאוד משכנע. זו תוכנית ממש מפורטת. אנחנו שוכחים שמרעילים את הציבור בתעמולה, שקשה מאוד להילחם נגדה. ואני גיליתי שהאפשרות האמיתית זה פשוט לא, לתאר את העובדות האמיתיות. בעקבות התרגומים על הספר שלי, אני נסעתי כמעט לכל המדינות ששם הספר יצא. הצלחה גדולה מאוד הייתה בגרמניה, וכשהופעתי באוניברסיטת מוסקבה, קם אחד הפרופסורים ואמר, הדבר היחיד שיש לי להגיד, זה אני מתבייש בשם המדינה שלי, שאת הספר הזה לא כתב רוסי, אלא באה שופטת מישראל להאיר את עינינו. וכשהספר הוצג בעברית, שבת כל הצמרת המשפטית בארץ הייתה שם, השופט אהרון ברק, והוא אמר, הדסה, בפני כל הקהל, שם גר היה שם לנדאו, היה שם חיים כהן עוד היה. הוא אמר, הדסה, את ישבת איתנו בבית המשפט העליון, ואני יודע מה עשית, ואני יודע את התקדימים שכתבת, אבל תאמיני לי, את תזכרי לעולם בגלל הספר הזה.